זה מיד. רן ברכה, שלום גם לך. שלום גם. ורן הוא מומחה לשיווק באינטרנט, הוא יועץ לפיתוח שיווק ובניית אתרים, והוא יסביר לנו על בניית אתרים מאלף עד תף, למי שזה מעניין אותו, האמת. מעניין את כולם קיים. בדיוק. אם אין לך אתר אינטרנט, כנראה שאתה לא קיים. מזל שפרופסור דניאל מילו לא נמצא איתנו כאן כדי להגיב על המשפט הזה שלי. אתרי אינטרנט היא אדירה. היום כולם יודעים שאתר אינטרנט זה חלון ראווה, זה מקדם מחירות, זה כלי עבודה יומיומי. לכן, אם אתה בעל עסק עצמאי, או כל אדם שרוצה לשווק את עצמו, כדאי שיהיה לך אתר אינטרנט. אתה חייב שיהיה לך אתר אינטרנט. מעבר לזה, אתה חייב שיהיה לך המון מידע מסביבך. אמנם מנית את התכונות החיוביות, יש עוד תכונה אחת שאני קורא לה הגנה. הרבה מאוד עסקים לא מבינים שאם הם לא נמצאים באינטרנט מיוזמתם, זה בעצם לא אומר שהם לא נמצאים שם. כן? הרבה מאוד עסקים מקבלים פידבקים שליליים מהלקוחות שלהם, שמשאירים ביקורות שליליות בפורומים, בבלוגים, בכל מיני מקומות. ואז פתאום אותו בעל עסק מגלה הפעילות יורדת. למה יורדת? כן, כי גוגל סורק את כל האינפורמציה הזאת. בעל העסק הוא פסיבי, הוא אמר, אתר אינטרנט אולי הבן שלי יעשה, או הקרוב של הדודה הוא יודע לבנות. אז בואו נסתכל דווקא על החצי כוס המלאה שלנו. מי שכן רוצה ללכת על העניין של אתר אינטרנט, איך מתחילים? אני ממליץ, כמו בכל תחום מקצועי, כן, דבר ראשון לפנות למישהו שכבר יש לו את הניסיון והידע. יש אומנם המון שיטות חינמיות, ויש בלוגים חינמיים כמו וורדפרס, שאפשר בקלילות להתקין אותם ולעשות. הייתי ממליץ לעסק קיים לגשת למישהו שיתחיל ללוות אותו ולבנות לו את הפעילות המקצועית באופן מסודר. אם אתה מתכנן לפתוח עסק עתידי, אז הייתי אומר לך, תפתח בלוג, תלמד תתחיל להתמקצע באופן אישי, תתנסה, תקבל את המכות הקטנות ותבין את הטעויות, ואולי תצליח, תלמד על הדרך לעשות אתר טוב. מה צריך להיות באתר טוב? אתר טוב, דבר ראשון, צריך שיסרק על ידי גוגל. דבר ראשון, אין היום פרויקט, זה נקרא, כאילו, ה-ROI, ה-Return on Investment, הכסף שאני מקבל בחזרה על ההשקעה שלי, זה רק הקידום במנועי החיפוש, לא רשתות חברתיות ולא כל הבאזוורד שקיימים היום, אך ורק מנועי חיפוש. אז דבר ראשון, אני רוצה שהאתר שלי תהיה לו את האופציה להיסרק במנוע החיפוש. אתר טוב גם חוסך לי כסף עתידי. זאת אומרת, בניתי אותו בהתאמה למנוע החיפוש. אני לא אצטרך לעשות בשלב מאוחר יותר, כשאני אבין שאין פעילות, כן, אני לא אצטרך לגשת לחברה שתגיד לי, בוא נתקן לך את הקוד ונעשה עכשיו תיקונים באתר. דבר שני, אני צריך שיהיה לי נוח לתפעל אותו. האינטרנט הוא כלי מחנך. דורש מאיתנו כל הזמן להיות פעילים, כן? גוגל לא פרייר, גם פייסבוק לא פריירים. אם אתה לא פעיל, אם אתה לא מחדש, אם אתה לא מביא חומרים מעניינים, לא חומרים שאתה חושב שהם מעניינים, חומרים שבאמת מעניינים את הלקוח הסופי שמתעניין בו, הוא לא יקדם אותך. הוא לא יקדם אותך. איך הם יודעים? יש להם את השיטות שלהם לראות מבחינת עניין, כמה זמן אנשים שוהים באתר שלך. אז דבר שני, שיהיה לך נוח לתפעל את זה, כן? וכבר קפצנו לנושא התוכן, להזין כמובן את האתר בתכנים מעניינים. אז מה זה התכנים האלה? חוץ ממה שאתה רוצה לשים על החברה שלך? זה החלק שפחות מעניין, כן? בואי ניקח דוגמה עורך דין. אוקיי, יופי, מישהו מחפש עורך דין לענייני משפחה, בסדר? הוא מקיש באינטרנט, ואז עולים כל מיני אתרים של אנשים שעוסקים בזה. אז לא צריך להיות כתוב מידע עליהם, מי הם, כתבות עליהם בעיתונים, שהם הופיעו במקצוענים. נכון, הרבה מאוד משתמשים בזה, הרבה מאוד באתרים שלהם. אבל יופי, ראיתי אותו, זה נורא מרשים, קראתי, הוא באמת למד באוניברסיטה יוקרתית, ויש לו את כל התארים. אבל מי הבן אדם באמת? ודרך התוכן אנחנו יכולים לקרוא עליו. עכשיו, גם כל בן אדם שפונה, אמרת עורך דין לענייני משפחה. אוקיי, אבל כל אחד יש לו את הסוגיה שלו. לא כל אחד באמת מחפש עורך דין לענייני משפחה. גבר אחד מחפש עורך דין לענייני משפחה שמתמחה בבגידות, אוקיי? אז אם אני עורך דין, שאני רוצה שבאתר שלי יגיעו אנשים שמתעניינים בתחום, אין טעם שאני אכתוב מאמרים חסרי תכלית על עורכי דין לענייני משפחה. בואו נכתוב על מקרים שהיו, על תקדימים בנושא בגידות. בואו נכתוב סיפורים של הלקוחות שלי, דיונים, איך הסתיימו מקרים, אוקיי? בלי לחשוף אינפורמציה. ואז הלקוח הסופי, כשהוא מגיע לאתר שלך, הוא נחשף לחומרים האלה, הוא אומר, וואו, יש פה משהו שמדבר אליי. וזה הקסם, זה הופך את האיש, את הקורא ללקוח. פעם להקים אתר אינטרנט על ידי מקצוען, זה היה עולה המון כסף, ואז כל מיני אנשים היו מגייסים את הבת של הבן דוד, שהיא הייתה מומחית במחשבים, והקימה להם את האתר. היום זה קצת יותר זול. כמה לוקח מקצוען כדי להקים אתר אינטרנט לא מהמורכבים ביותר שקיימים בשוק?
אני אעשה רגע הפרדה. נכון להיום אנחנו מדברים על אתרים אסטרטגיים. מה הכוונה? יש את האתרים שכולנו מכירים, אתרי תדמית של 4-5 עמודים. כן. נכון להיום, בכלים בעלויות מאוד זולות יחסית. כמה אלפי שקלים? כמה אלפי שקלים. 4,000 שקל כזה? 4,000-5,000 לערכה בסיסית שמאופיינת נכון, ומפה יש לנו את התוספות הנוספות. אם אנחנו רוצים מעצב מקצועי, כן, שלטעמי זה משהו שמוסיף אם רוצים מישהו שיתחזק את זה, ודאי. זה בטח גם מוסיף. היום חלק מהמערכות, מה שנקרא מערכות בקוד פתוח, וורדפרס, אתה יכול לתפעל כמעט את הכל לבד. אתה צריך שהחברה תוודא שיש לך גיבוי טוב לאתר, שהעבודה של שנים לא תימחק. כן? ואתה יכול לרוץ. תוודא שהם שמים לך כלים שאתה יכול להמשיך לתפעל את האתר או לעבור ולא תהיה תלוי בחברה. זאת אומרת, בין 5,000 ל-10,000 שקל זה ממש סכום שיכול לאפשר לך להיות חלק מהרשת. להיות אפילו חלק. בוא נגיד ככה. להיות בצורה טובה אפילו. להיות בצורה טובה, עם כלים שיווקיים מתקדמים. כן, היום הכל מסתנכרן. אין יותר. אתר האינטרנט הוא רק חלק מינורי בפעילות השיווקית שלך. כן. והאתר צריך לתמוך את כל הפעילויות האלה. אתה רוצה שהוא יתחבר לפייסבוק שלך, אתה רוצה שהוא, אמרנו, מנועי חיפוש, אתה רוצה שהוא ידע להתחבר עם חשבונות אחרים שלך, בטח אם זה בעולם. אז חשוב לבדוק מראש שיש לך את כל הכלים השיווקיים האלה. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לך.